טוב, זה סיום העבודה. אתם זוכרים שהיה פה כתמים במדרגות? לא רואים אותם יותר. כל הכתמים פה נעלמו. זה נראה ממש טוב. חדש. ממש כל הכתמים נעלמו. המוזאיקה חזרה לצבע המקורי שלה. קיבלה את האחייה. זה נראה ממש כמו חדש, אין מילים. המדרגות גם היה קטנים נעלמו, ממש פנטסטי, פשוט קסם. בואו נראה בקומה למעלה, בלובי שעשינו גם. גם שם היה בקומה 4, גם שם היה קטנים. זהו, זה בקומה 4. גם פה היה קטנים, תיקנתי את זה. זה נראה מקסים, פשוט מאמן. אין כתמים, נעלמו הכל. שמח. יצא, וזה נראה טוב, זה חדש, הוא מבריק. נראה למטה, עוד פעם תראו את הכתמים. זהו. פשוט מקסים, יפה. כמו חדש. זהו, אז רק שתדעו שאחד מתוך 8 מיליארד בני אדם בעולם, היחיד בעולם, שמסוגל להוריד כתמים ממוזאיקה צבעונית, חשוב לציין, מוזאיקה צבעונית, להגיע לרמת גימור מושלמת. וואו. פשוט אימא לי. לא נורא, הכל בסדר. אתה יודע, זה לצינור לילה, אני עכשיו אקל את זה. זה סקופ. יפה, נכון? באמת. פשוט מקסים. תעלי בה, טוב, ספורטיבית, כל הכבוד. אני ספורטיבית. כל הכבוד, אני גם כמוך, אני גם עולה. יפה, יפה. זאת האמת. לא, זה חשוב מאוד, ברור. בהצלחה.